מה נעשה היום, סטאט בוי? מה שאנחנו עושים כל יום, בנהל תבורי, ננסה להגניב את העולם. קאו. לק, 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 לק. הם סטטיק ובן אל, הם סטטיק ובן אל, האחד ממש מוכשר, השני לא מקלקל. זמרי פה מוכשרים, יש להם שלושה שירים. הם סטטיק, הם סטטיק ובן אל, בן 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 אל. וג'ורדי. שני חברים הלכו בדרך, דו דו בום. סטאט בוי, יש לי שאלה. אתה לא רואה שאני מתדבם שירים? אנחנו שומרים שבת? אנחנו מופיעים וזה, אז לא ממש, אבל נותנים הבדלות וכאלה. הבנתי. היו שלום, אני חייתי ביניכם, כמו דו דו בום. וסטטיק, למה שומרים שבת? כי בשבת אלוהים נח אחרי שהוא המציא את העולם. מה זאת אומרת אלוהים נח? נו, כמו בשואה. רגע, אז למה יש יום שבת אבל אין יום שואה? אבל יש יום שואה, בן אל. ואנחנו שומרים שואה? אנחנו מופיעים וזה, אז לא ממש, אבל נותנים עמידות בצפירה. פנגו, בננה ומלון, דבש ודודובו. וסטאט בוי, אלוהים הוא בכל מקום, נכון? בטח, הוא תמיד איתך. טוב, כי אני הבן שלו. לא, זה רק שם, בן אל, כמו שאני לא באמת חשמל. לא? אז למה לפני כמה ימים נגעתי בך כששפשפת בלון והתחשמלתי? הייתה לך שאלה קודם? כן. אז אם אלוהים איתי בכל מקום, למה אני חייב להתאים אליו את הלוז שלי ולנוח מתי שהוא נח? כי זאת מצווה מאוד חשובה, בן אל. זאת המצווה הראשונה שאלוהים נתן לאדם כשברא אותו. אבל האדם נברא ביום השישי. מה אלוהים אמר לו? ברוך הבא לעולם, מחר נחים? משהו כזה. והוא אמר שזה לתמיד? אולי הוא רק התכוון לאותה שבת? אני לא יודע, בן אל. אני לא הייתי שם. נכון. עוד לא ברור אז חשמל. התשת אותי, אני הולך לנוח. אבל לא שבת היום, אסור לך.